מה זה? וואו, בני, כמה זמן לא התראינו. כן, מאז אותו כנס מאמנים לפני שנה. לא הייתי שם. טוב. שמע, חילוף שעשית ביום שבת מול בת ים, זה חילוף של מאמן ענק. תודה רבה. בבקשה. רוצה להצטרף אליי לזריקות קצת? אני חייב להיכנס פה למשהו. הלילה הזה חלמתי שני חלומות. באחד קמתי בבהלה, ומצחי ספוג זיעה. באחר קמתי בבהלה,